שלום רב לכם רבותיי, ברוכים הבאים לטקס הענקת אות יקירת הנגב ותוארי דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד. אנא קומו, נכבד בקימת התהלוכה האקדמית. האלוף במילואים דורון אלמוג, לגברת נורית הירש, לפרופסור נעמי חזן, לפרופסור נתן נלסון, דן בניה סרי, גבריאל אלוריאגה פיסריק, נעמה אסנה. רבותיי, נשיאת אוניברסיטת בן גוריון בנגב, הפרופסור רבקה כרמי. רקטור האוניברסיטה, פרופסור צביה כהן, יושב ראש הוועד המנהל, עורך דין אשר חלד, עמיתיי בימת הנשיאות, מנהיגי האקדמיה באוניברסיטת בן גוריון, מכובדיי, מקבלי התארים, חברי הסגל ואורחים יקרים, ערב טוב לכולכם. אני שמחה לפתוח את טקס הענקת תארי דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד ואות יקיר הנגב מטעם אוניברסיטת בן גוריון בנגב. כמדי שנה אנו מוכירים את פועלם של אנשים ונשים שתרמו לחברה בישראל ובעולם ולפיתוח הנגב בפרט. אנחנו עושים את זה ביום הזיכרון הלאומי לדוד בן גוריון, שברוח חזונו הוקמה האוניברסיטה לפני 47 שנים. את הערב הזה אנו מקדישים כבכל שנה לתרומה במשמעות הרחבה ביותר של המושג. התגייסות ונתינה למען מטרות חשובות, תרומה של כישרון, של יכולות מקצועיות ואישיות, של עבודה ומאמץ, של הקדשת זמן ומשאבים במטרה ליצור, להשפיע, לשנות, לשפר את חייו של האדם הבודד, כמו גם של הקהילה כולה, ולקדם נושאים חברתיים ותרבותיים בארץ ובעולם. אנו מוכרים היום נשים וגברים המתייחדים כולם במצוינות בתחומם, במחויבות, ביצירתיות, יוזמה ונכונות לעשות מעל ומעבר, לתרום כדי להגשים חזון ולבנות מציאות חדשה. אנו מעריכים במיוחד את ההשקעה בחינוך ובתרבות בכל הרמות ובמובן הרחב ביותר של טיפוח ההון האנושי, משאב הטבע הכמעט טבעי שיש לנו. חינוך לחשיבה וסקרנות מדעית, חינוך לערכים, סובלנות, שוויון ואחריות חברתית, חינוך להכרת ההיסטוריה והמורשת היהודית, חינוך לתרבות פלורליסטית, הערכת היצירה העולמית וקידום זו המקומית, כל אלה הם צורך חיוני לעצם קיומה של מדינת ישראל, ובוודאי למיצובה כמובילה מדעית, טכנולוגית, תרבותית וערכית, ולמען עתיד טוב יותר אישי ולאומי. מקבלי התארים היום, כולם תרמו ותורמים למטרות הנעלות הללו. האלוף במיל דורון אלמוג, לוחם ומפקד ללא חת, עטור קרבות, שבתפקידו האחרון כאלוף פיקוד דרום הגן על שגרת יומנו. ולמעט הוקרתנו היום אנחנו מעניקים לו על מפעל חייו החברתי ועל תרומתו הייחודית באיכותה והיקפה למען החוליה החלשה ביותר של החברה, בעלי הצרכים המיוחדים. דורון אלמוג הצליח היכן שרבים וטובים נכשלו, לשים על סדר היום הציבורי בדיבור אבל בעיקר במעשה נושא כל כך לא מצ'ואיסטי, ואולי הכי פחות מתאים לשועל קרבות ותיק וקשוח, להיות פה לאלה שקולם רפה אם בכלל נשמע, ולתרום בכך תרומה עצומה לאיכות חייהם ואיכות משפחותיהם. עלי נגב, נחלת ערן, הוא מודל בינלאומי, לא רק לגדלות נפש ורוח, אלא גם למצוינות בתחום שלצערי מדינת ישראל איננה ממש מצטיינת בו. דורון אלמוג שינה במובן זאת פרדיגמה שלמה, ועל כך נתונה לו, לפחות הערצתי האישית, אבל הרבה יותר. תודה לך, דורון אלמוג, על פועלך. הפקולטה למדעי הבריאות באוניברסיטת בן גוריון בנגב מצפה לשיתוף פעולה עם עלי נגב לטובת חינוך רופאים ואנשי מקצועות בריאות ברוח חזונך המרשים ומעורר ההשראה. הסופר דן בניה סרי היה בן 13 שנים כאשר נהרג אביו בערב פסח 1948
מאירי צלף ירדני. רביעי מבין שבעת ילדיה של אמו האלמנה, פועלת הניקיון, נאלץ ללמוד בבית ספר ערב על מנת שיוכל לעבוד בשעות הבוקר כנער שליח בנציבות שירות המדינה. רק בגיל 45, ואחרי שהתגבר על מה שהוא קינה ברבות הימים המבוכה האישית שלו, החל דרכו כסופר והתגלה כמשובח שבמשובחים. מספרו הראשון, עוגיות המלח של סבתא סולטנה שהתפרסם ב-81, ועד אחרון, מותו של עץ החרוב שהתפרסם לפני שנתיים, הפליא דן בניה סרי לספר קורותיהם של אנשים מעולמות ילדותו ויצירי דמיונו כאחד, בהומור ובכאב, תוך שימוש וירטואוזי בלשון העברית והתרבות היהודית. ספריו וסיפוריו היוו נושאים לסרטים ונובלות טלוויזיונית, עדות לקסם המרתק של היצירות המהלכות קסמים גם עלה אישית. תודה לך דן בניה סרי על תרומתך העשירה לארון הספרים היהודי-ישראלי, כמו גם תרומתך לקהילה בפועלך המבורך כמדריך ספרות בשכונות ילדותך בירושלים. נורית הירש יכולה הייתה להיות עוד ילדה טובה תל אביב, פסנתרנית חובבת ובוגרת להקה צבאית, שאולי גם יכולה הייתה להמשיך להופיע וללוות שירה בציבור. אבל נורית הירש הפכה להיות אייקון. שני שירי המצליחים הראשונים, פרח חלילך וכחולה כחלום, סימנו משהו אחר בזמר הישראלי ופתחו מפעל חיים אדיר של הלחנה למעלה מ-1,600 שירים אשר עיצבו תרבות וייצגו את ישראל בכל רחבי העולם. פסטיבלים, מוזיקה להצגות מבוגרים וילדים כאחד, לסרטים, לסדרות טלוויזיה, עשרות ריקודי עם, שירים שהפכו ללעיתים עולמיים בשפות זרות, וכאלה שהפכו לסוג של תפילה בארץ ובקהילות יהודיות בחו"ל. היצירתיות שופעת כמעיין המתגבר, יחד עם אישיות בימתית כריזמטית, כזמרת ומנצחת, הפכו את נורית הירש לדמות מרכזית בתרבות הישראלית, המשלבת עושר של כישרון מגוון עם תשוקת עשייה בלתי נדלית. תודה לך נורית הירש על תרומתך לסטארט-אפ ניישן התרבותי של מדינת ישראל בהיקף ובאיכות. פרופסור נעמי חזן היא דוגמה ומופת לשילוב עולמות והובלת שינוי במחויבות ערכית עליונה וללא מורא. אשת אקדמיה בכירה, רבת זכויות בתחום הפוליטיקה ההשוואתית, שזוכה להכרה בינלאומית באוניברסיטאות מובילות בעולם, אשר יצאה ממגדל השן במטרה לקדם רעיונות ונושאים במישור החברתי הפוליטי. למען זכויות אדם בכלל, למען קידום נשים בפרט, אבל גם למען שיפור איכות חיי היום-יום של האזרח הפשוט בישראל באשר הוא. חוקרים באקדמיה, בעיקר בתחום הרוח והחברה, נהנים מהפריבילגיה שמעניק עולם המחקר. האפשרות לשבת ליד השולחן או להתרווח בקורסה הנוחה ולחשוב, לעצב שאלה מחקרית ואת דרך בדיקתה, ולעלות מעל הכתב את תוצרי החשיבה והבדיקה. פרופסור נעמי חזן בחרה בדרך הקשה והמפרכת, המתסכלת ולעיתים אפילו מסוכנת אישית, של שילוב המחקר התיאורטי עם מימושו הלכה למעשה. הדוגמאות לכך בארץ ובעולם הן בודדות ביותר, אבל אלה הם אותם אינטלקטואלים התורמים לעיצובנו כחברה מתוקנת. תודה לך פרופסור נעמי חזן על תרומתך הבלתי נלאית לרלוונטיות של עולם האקדמיה, ועל נכונותך לשלם את המחירים הנדרשים עם מנהיגים אמיתיים על מנת לעשות את העולם טוב יותר. מאמריו של פרופסור נתן נלסון צוטטו עד כה למעלה מ-15,000 פעמים, עדות למקום המרכזי שתופס המחקר שלו בקהיליית המדע הבינלאומית. ואכן פרופסור נלסון, מבחירי החוקרים במדינת ישראל, אחראי לגידול גילוי מרכזי במערכת הפוטוסינתזה, האחראי לייצור רוב המזון, הדלק והחמצן על פני כדור הארץ. בעבודתו המדעית פורצת הדרך, אשר ברבות השנים כללה נושאים נוספים חשובים מאוד ברמה התאית ובהולכת אותות בין תאים, תאי עצב, מוכיח פרופסור נלסון
שהחלוקה הדיכוטומית בין מדע בסיסי ויישומי איננה רלוונטית. החלוקה הנכונה היא בין מדע מצוין לשאיננו כזה, כיוון שכל התגליות היישומיות שבסופו של דבר הביאו עזרה ומזור לאנושות, מקורן היה בעבודות מחקר שכל תכליתן היה לענות על שאלות בסיסיות על מנת להבין איך עובד עולמנו. אין לי ספק שעוד נשמע על התרומה היישומית הגדולה של המחקר שלך לביטחון התזונתי ולאיכות הסביבה בעולם כולו. תודה לך, פרופסור נתן נלסון, על מצוינות על פי כל אמת המידה, המקדמת לא רק את ההבנה המדעית בעולם, אלא גם את מקומה המוביל של מדינת ישראל. השנה אנו חוגגים 30 שנה לכינון יחסים דיפלומטיים בין ישראל לספרד. פרופסור גבריאל אלאוריאגה פיסריק, אשר נשא בתפקידים מרכזיים בממשלת ספרד, היה עד לפני שנה חבר הפרלמנט, שימש כדובר משלחת המדע והטכנולוגיה ונשיא הוועדה הציבורית לכלכלה, אבל תפקידו המרכזי היה יושב ראש הקבוצה לידידות ישראל-ספרד. בתפקידו זה קידם קשרים כלכליים ואחרים בין ישראל לספרד, ובעיקר היה הדובר המרכזי והמקדם הפעיל ביותר את החוק המעניק אזרחות ספרדית ליהודים שמוצאם בספרד, צאצאי הגירוש במאה ה-15. בפעילותו זו קידם פרופסור פיסריק את ההכרה לא רק בחשיבות וביתרונות הקשר עם מדינת ישראל, אלא גם באחריות ההיסטורית של ספרד לניתוק אכזרי של קשר רב שנים ופורה מאוד של קהילה יהודית מפוארת ועתירת הישגים אשר תרמה רבות לחברה ולמדינה הספרדית ולעולם כולו. תודה לך, פרופסור פיסריק, על פועלך, ואני מקווה שבתפקידך הנוכחי כראש התוכנית למנהל עסקים בבית ספר לניהול של EAE במדריד, וכעורך עיתון מוביל דעה חשוב בספרד, תמשיך לקדם את הקשר עם ישראל ואת ייצוג המציאות באזור שלנו באופן אובייקטיבי ונאמן. ואחרונה חביבה, נעמה אלסנה, יקירת הנגב. אני שמחה במיוחד על הכבוד והעונג שנפלו בחלקי להעניק לנעמה את האות החשוב הזה לאוניברסיטת בן גוריון, שבעצם קיומה ובמהותה מהווה את המנוע לפיתוח הנגב וקידום תושביו באשר הם. זה לא מובן מאליו שאישה בדואית לשעבר רועת צאן מצליחה לקדם מעמדן ושוויון זכויותיהם של חברותיה. זה בעצם מעורר השתאות ופליאה. הרעיון של הקמת פרויקט רקמת המדבר ככלי ביטוי ליכולות מיוחדות של נשים בדואיות, כהזדמנות תעסוקתית המאפשרת גם תגמול ועזרה למשק הבית, וכפלטפורמה לעצמת ידע דרך העברתו, חינוך וטיפוח מנהיגות, היה יוצא דופן בחזון שלו. אבל מעוררת ההשראה במיוחד הייתה הנחישות של נעמה למימוש שלו. גם הצתת המועדון הקטן בין שש הרוקמות על ידי גברים שלא מצאה חן ביניהם היוזמה של נשים לקחת אחריות על חייהם ולבקש לקבל את מקומן הראוי בחברה, לא הרתיעה את נעמה וחברותיה, ובמו ידיהן, בעזרה קטנה של אנשים טובים, הקימו הכל מחדש, היום מפעל בין 165 רוקמות. אני מצדיעה לך, נעמה, בשם אוניברסיטת בן גוריון, בשם נשים באשר הן ובשם החברה כולה, על כל מה שאת עושה ופועלת יום יום, לחזק, לשפר, לקדם נשים בחברה הבדואית בשפע של מיזמים ופעילויות, תוך רתימה של דור שלם של נשים צעירות, סטודנטיות במוסדות ההשכלה הגבוהה בדרום, המהוות כוח משימה ומודל חיקוי לצעירים וצעירות המעוניינים להוביל שינוי ולקדם עתיד טוב יותר. ידידים יקרים, כמו מוסדות ההשכלה הגבוהה האחרים בישראל, אוניברסיטת בן גוריון ניצבת בפני אתגרים רבים הנגזרים ממציאות מורכבת, כלכלית וציבורית. אבל מתוקף מיקומה ותפקידה הלאומי, אתגריה גדולים ומורכבים אף יותר.
טיפוח המשאב האנושי בנגב, דרך מתן הזדמנויות לצעירים לממש יכולות וכישרונות, היא אחת המשימות שאוניברסיטת בן גוריון נטלה על עצמה. תוכניות כמו קידומטיקה, תוכנית בפיזיקה של מרכז אילן ואסף רמון, ובשנים האחרונות מגוון תוכניות במסגרת מרכז חוסיתמן למדעים, הניבו הישגים בינלאומיים מרשימים בתחום המדע של נוער וצעירים בבאר שבע והדרום. אנחנו כאן באוניברסיטת בן גוריון עמלים בשפע תוכניות חינוכיות מובלות על ידי סגל וסטודנטים כאחד, שמטרתן קידום נגישות ההשכלה הגבוהה בקרב נוער בכלל, ובעיקר בקהילות מוחלשות, כלכלית וחברתית. חזונו של דוד בן גוריון בעניין עתיד מדינת ישראל בנגב, נכון היום יותר מתמיד, עם תחילת מימושה של תוכנית מעבר צה"ל דרומה. האוניברסיטה שלנו מחויבת להגשמת חזון זה במדע וטכנולוגיה, בריאות ורווחה, רוח ותרבות. אנו גאים בתרומתנו הבלתי אמצעית לפיתוח הנגב בכל דרך ותחום, בציבור סטודנטים מצוין אקדמית, ערכי ומעורב בפעילות קהילתית, ובסגל אקדמי, מנהלי וטכני, מסור ומחויב לתפקיד, לחזון ולדרך. ובעיקר אנחנו מחויבים לחינוך הדור הבא, למנהיגות, אחריות ורגישות חברתית בכל תחום בו יעסקו בעתיד. אתם מכובדיי, מסמלים מחויבותינו זו, ואנו גאים ומאושרים לקבל אתכם אל משפחת האוניברסיטה, משפחה מצוינת בעשייה אקדמית, אכפתית ומעורבת חברתית, גדולה במדע וברוח, וחמה בנשמה יתרה. אני מודה לכם על כל מה שעשיתם עד היום, ומקווה שתמשיכו לעשות וליצור למען ישראל והאנושות כולה, כי מעתה כבודכם הוא גם כבודנו. תודה. תודה לך, גברתי הנשיאה. הרקטור שלנו, הפרופסור צבי הכהן, אומרים שעצה לו הדרך. עכשיו, זה ברור, כי צבי, כתוב בספרים, זה אחד היצורים המהירים ביותר בתבל. אבל אצל הפרופסור צבי הכהן, עצה היא הדרך, כי הוא חוקר עצות. חוקר עצות, ידעו, זה לא כמו החוקרים במשטרה. הוא אוהב את העצות שהוא חוקר אותן. הרקטור, הפרופסור צבי הכהן. דוד בן גוריון שאף להקים מדינה למופת, שההון האנושי שלה יהווה תחליף למחסור במשאבי טבע. בחזונו, המדינה היהודית תהיה אחת המובילות בתחום הרפואה, המדע וההשכלה. בן גוריון אמנם השקיע מאמצים רבים בביטחונה של המדינה ובתשתית הצבאית, אך הוא לא חסך במשאבים לפיתוח המדע וההשכלה. הוא האמין כי ההשקעה הזו תתרום לביטחונה וקיומה של המדינה, ובו בזמן תזניק אותה לחזית העולמית, שם היא תהווה אור לגויים. התקציבים שהוקצו להשכלה הגבוהה ולמדע עד שנות ה-60 היו גבוהים ביותר, לא רק באופן יחסי לתמ"ג, אלא גם באופן מוחלט. על בסיס זה נבנתה התשתית המדעית של המדינה, תשתית אשר מפירותיה אנו ניזונים עד כה. אם בשנות ה-50 הייתה ישראל רפובליקה של תפוזים, היום היא מעצמת הייטק מהמובילות בעולם. חבל שקובעי המדיניות אינם מרים לכך שהמובילות שלנו במדע ובהשכלה הגבוהה אינה מובלת מאליה. אם לפני 50 שנה הובילה ישראל במספר הפרסומים לנפש, היום היא רק במקום ה-12. מדינות כמו טורקיה ואיראן מפרסמות היום יותר פרסומים מדעיים מאשר ישראל, אם כי למזלנו יש עדיין פערים גדולים באיכות. עתידה של מדינת ישראל כמדינה מתקדמת נמצא בסכנה. ישראל, אשר הגדירה את עצמה כמדינת סטארט-אפ, תלויה בגידול מתמיד של תעשיית ההייטק, וזקוקה למספר רב של אקדמאים בתחומי ההנדסה ומדעי הטבע. לשם כך יש להגדיל את מספר בוגרי התיכון בעלי הכשרה מתמטית נאותה. בשנים האחרונות, לא זו בלבד שמספרם אינו עולה, אלא אף יורד בהדרגה. יש לפעול בכל דרך על מנת להגביר את הייצוג של אוכלוסיות שהשתתפותן בתחומים אלו עד כה הייתה נמוכה, ערבים, חרדים, נשים בהנדסה, תושבי הפריפריה. בעיירות הפיתוח ובכפרים הבדואים רק לבודדים זכאות לבגרות עם 5 יחידות מתמטיקה. היום פורסם כי בממוצע הישגי תלמיד כיתה י' בישראל נופלים באלו שבבולגריה ומולדובה. ככלל, אוניברסיטאות הן מוסדות ליצירת ידע מדעי והנחלתו לסטודנטים. לאוניברסיטה שלנו יעד נוסף. לא בכדי נקראת האוניברסיטה אוניברסיטת בן גוריון בנגב. למדיחה כי אין האוניברסיטה דרה במגדלי שן, אלא כשמה כן היא מחויבת לחזון בן גוריון ולפיתוח ולקידום הנגב.
האוניברסיטה מובילה עולמית בתחומים שונים, כגון התפלת מים והשבת מים, חקלאות מדברית, אנרגיה סולארית, חלופות לדלק פוסילי, סייבר ורובוטיקה, אבל גם מחשבת ישראל וספרות עברית. אולם בו בזמן אנו פועלים למען רווחתם והשכלתם של תושבי הנגב כולם. אנו עושים כמיטב יכולתנו לקידום השכלתם של הערבים ותושבי הפריפריה. תפקידה של אוניברסיטה בישראל אסור שיצמצם להוראה ומחקר. הציבור דורש, ובצדק, כי האוניברסיטאות תהיינה רלוונטיות יותר, מעורבות יותר, אולם יכולתן לעשות זאת מוגבלת מאוד, שכן המשאבים המוקצים לכך על ידי המדינה באמצעות ות"ת הם עדיין זעומים. החברה הישראלית שסועה ומפולגת. אשכנזים וספרדים, חרדים וחילונים, יהודים וערבים, ותיקים ועולים, מחקרים הראו כי ההשכלה הגבוהה היא המשווה הגדול. הפערים הקטנים ביותר מצויים בין בעלי ההשכלה הגבוהה. זה היה אמור להיות היעד המרכזי של מדינת ישראל. אולם ישראל שהייתה פעם מדינת צדק ורווחה, הפכה למדינת רווח וצדקה. אתגר נוסף לאוניברסיטה הוא מעבר צה"ל דרומה. זהו המהלך בעל המשמעות האסטרטגית הגדולה ביותר בכל מה שקשור לפיזור אוכלוסייה ולהסטת הדגש מן המרכז הצפוף והרווי לדרום הארץ, לנגב. ביחידות שתעבורנה דרומה נמצאים היום אלפי סטודנטים הלומדים באוניברסיטאות ומכללות במרכז הארץ. עם המעבר דרומה, רוב רובו של הביקוש להשכלה גבוהה ביחידות אלו יופנה לאוניברסיטת בן גוריון, והאוניברסיטה תהפוך תוך שנים ספורות לאוניברסיטה הגדולה בישראל. מאז הקמת האוניברסיטה קיבלו למעלה מ-130 אלף בוגרים תארים בתחומים שונים. אולם מאחר ולא נמצאו להם מקומות עבודה נאותים, עברו רובם למרכז הארץ. מסיבה זו, בין השאר, החליטה האוניברסיטה להקים פארק הייטק. כבר עתה מספק הפארק מאות ובקרוב אלפי מקומות עבודה איכותיים. האוניברסיטה, פארק ההייטק ויחידות צה"ל מבוססות מדע יחוללו שינוי דרמטי בכוח המשיכה של הנגב ויהפכו אותו לאזור מבוקש. אולם להגשמת חזון זה אין די בהשכלה ותעסוקה. אזרחים משכילים דורשים סביבה עשירה מבחינה חברתית ותרבותית. זו לכן הזדמנות נאותה להוקיר את פועלם של אותם אנשים אשר תרמו תרומה ייחודית ומשמעותית לקידום המדע, התרבות והחברה. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מכבדת מדי שנה בשנה ביום בן גוריון את אותם אשר תרמו כל אחד בתחומו לקידום המדע והתעשייה, התרבות והאומנות, ומקנה להם את התואר דוקטור כבוד. אנו עושים זאת כאות הוקרה לפועלם במשך שנים רבות, אבל גם מאחר ואנו רוצים כי דמויות אלו יהוו בעידן הריאליטי והסלבריטי מודל לחיקוי של בני הנוער והסטודנטים. בכבודכם נתכבד. נפתח את הערב, רבותיי, בהענקת תואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד. נתכבד להזמין את הנשיאה ורקטור לגשת לקדמת הבימה. נתכבד לבקש את האלוף במילואים דורון אלמוג לעמוד בין הנשיאה לרקטור. הסנאט והוועד המנהל של אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרו אומר לכבד את האלוף במילואים דורון אלמוג לאות הוקרה לאיש חזון ומעש, המקדיש את חייו לעשייה ציבורית, ערכית וציונית למען מדינת ישראל. למפקד ולוחם עטור קרבות, שנתן יותר מ-30 שנה להגנה על ביטחון המדינה, ומילא תפקידי מפתח בצבא הגנה לישראל, בהם אלוף פיקוד הדרום. לאות תודה על שהביא את כישוריו המצוינים לשדה המעורבות הקהילתית, ולהובלת מיזמים לאומיים, לרבות לצמצום פערים חברתיים, לקידום מיזמים טכנולוגיים ולשמירת ערכי הטבע בארצנו. ליוזם, המייסד והעומד בראש הכפר השיקומי עלי נגב נחלת ערן, אשר סלל לאוכלוסיות מיוחדות דרך של תקווה לחיים משמעותיים, והעניק להם בית חם ותומך המהווה מופת למדינות רבות בעולם. לאות כבוד על המסירות מעוררת ההשראה למען הזולת ועל תרומתו המשמעותית לשילובם של אנשים עם צרכים מיוחדים בחברה ולשיפור רווחתם ואיכות חייהם. ועל כן הוענק לו פרס ישראל על מפעל חיים, על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה ואותות כבוד נוספים. ומתוך הערכה עמוקה על פועלו ליישוב הנגב וליצירת חברה המחויבת כלפי החלשים שבתוכה, למען עתיד טוב יותר לכל תושבי ישראל, ולהעניק לו את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד, על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה, היום ו' בכסלו תשע"ז. נבקש מן הרקטור להעתיר את האלוף מילואים דורון אלמוג באפוד.
לבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. תודה לנשיאה ולרקטור. נתכבד לבקש את האלוף במילואים דורון אלמוג לשאת את דברו. במעמד מיוחד זה אני עומד כאן יחד עם בננו ערן אלמוג, הנער שנולד פגוע מלידה, שמעולם לא קרא לי אבא, והיה הפרופסור הגדול של חיי. ערן הוא הנער שהביא אותי לדון את המתרחש בעולמנו ממקומו. ממקומו של החלש ביותר, זה הנתון בחסדי אחרים, זה שנעטף בחומות גבוהות של בושה ושתיקה, של דעות קדומות והדרה. בננו ערן, שהיה מעין תיבת תעודה ענקית לאחי ערן המדמם למוות ליד הטנק הבוער. בננו ערן הוא שלימד אותי מהי אהבה, מהי מסירות נפש ומהו תיקון עולם. עבורו הקמנו רעייתי אהובתי דידי וחברנו מעמותת עלה את הכפר השיקומי עלה נגב, והיום 10 שנים למותו עלה נגב נחלת ערן. כפר שיקומי המשלב באופן יוצא דופן את אוכלוסיית הנגב עם חבריו של ערן. באותה בריכה טיפולית ילד כמו ערן, ילדה בדואית פגועה מלידה, חייל שנפגע בלחימה בעזה וראש מועצה שעבר תאונת דרכים. כפר המעניק אהבה גדולה ומיטב הטיפולים השיקומיים והחינוכיים לכל אלו שהפכו לבני ערובה של החברה בגין תאונה, מחלה, סיבה, לחימה או פגם גנטי. מקום בו יהודים, מוסלמים ונוצרים חיים בהרמוניה יוצאת דופן, בצניעות רבה ומתוך שותפות ואחריות גדולה להיות למופת של קבלת השונה והחריג. מופת של אהבת אדם באשר הוא. בן גוריון, שהיום מלאו 43 שנים למותו, אמר, מדינת ישראל תיבחן לא באושר, לא בצבא ולא בטכניקה, אלא בדמותה המוסרית ובערכיה האנושיים. בספר זכריה מובא אותו רעיון, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר אדוני צבאות. המבחן שערן וחבריו מציבים בפנינו הוא מבחן מוסרי מהמעלה הראשונה, מבחן של אנושיות צרופה ואהבת אדם. זהו מבחן החברה הישראלית כולה, מבחן יומיומי קשה המוכוון על ידי המצפן הערכי הקובע כי חוזקה של השרשרת החברתית לעולם ייקבע על ידי עוצמת החוליות החלשות. אבקש להודות לפרופסור רבקה כרמי וסגל אוניברסיטת בן גוריון שבחר היום להעניק לי את התואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד. תודה רבקה על הצטרפותכם למסע חיינו. תודה על מאמצי המחקר, הרפואה, ההתנדבות והעשייה העצומה המלווה אותנו. תודה לכל שותפינו בארץ ובעולם, אנשי המועצה האזורית מרחבים, ממשלות ישראל, קרן קיימת, ה-JNF, קרן היסוד ותורמים נדיבי לב. תודה לרעייתי האהובה דידי, האימא של ערן. תודה לביתנו הבכורה, הדוקטור האמיתי בינינו, ניצן אלמוג, ולחתננו ליאור חביב, דוקטור של אוניברסיטת בן גוריון. תודה מיוחדת להוריי ולהוריה של דידי רעייתי. תודה לאימי ואחי מודי, מהנדס אלקטרוניקה של אוניברסיטת בן גוריון, ורותם, היושבים עמנו כאן. תודה לכל בני משפחתנו הענפה, התומכים ומסייעים, ובראשם נכדנו, אורי, יאלי, קרני ובארי, המאירים את חיינו. תודה לכל חברינו הנאמנים, תודה מיוחדת ליהודה מרמושטיין, מנכ"ל עמותת הלב וכל אנשי העמותה, ולכל סגל העובדים בעלי נגב נחלת ערן, ובראשם מנכ״ל עלי נגב נחלת ערן, אבי וורצמן שיושב איתנו כאן. ואחרון שהוא ראשון, לערן בננו שגם היום
היה צריך לעמוד כאן במקומי. לפני 3 שנים פנו אליי ממשכן הנשיא שמעון פרס, זיכרונו לברכה, להיות חבר בוועדת עוד נשיא למתנדב. בראש הוועדה הייתה הגברת דורית בייניש, לשעבר נשיאת בית המשפט העליון. היינו 12 חברים, חילקו לארבעה צוותים של 3, נתנו לנו את 150 השמות רבע רבע. בישיבה המשותפת הראשונה, הצוות שהייתי חלק ממנו אמר, אלוף דורון אלמוג, צריך לקבל אותו נשיא למתנדב. אז במליאה הזאת של 12 חברי עבודה, אמרו, שמה פתאום לאלופים לא נותנים. אז המנכ״ל של בית החולים שערי צדק, והמנכ״לית של תיאטרון הבימה, ואני, שהיינו בחבורה של זה היה בחלקה שלנו, אמרנו, כמה אלופים אתם מכירים שכשהם יצאו מצבא הגנה לישראל, זה מה שהם הלכו לעשות? אחד כזה, דורון אלמוג. וקיבל שם את הפרס במשכן הנשיא. עכשיו נעניק את התואר לגברת נורית הירש. תתכבד להזמין את הנשיאה והרקטור לגשת לקדמת הבימה. בתעודה מופיעים הנימוקים להענקת התואר. הסנאט והוועד המנהל של אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרו אומר לכבד את נורית הירש בהערכה למוסיקאית מופלאה, מגדולי המלחינים בזמר העברי בן זמננו, ששיריה מלווים את החברה הישראלית ונוגעים בכל אדם, בכל גיל. לזמרת וליוצרת ששיתפה פעולה עם טובי המשוררים והכותבים, והלחינה בחישכון מזהיר מעל 1,600 שירים, שהותירו חותם עמוק על נוף התרבות של ישראל, למי שהחל את דרכה המוסיקלית בשנות הערותה כפסנתרנית, והייתה לאומנית מצליחה והתורת פרסים חשובים, לרבות פרס ישראל בזמר העברי, אשר ייצגה את המדינה על בימות רבות ברחבי תבל, לאות כבוד, עד שהשכילה להרחיב את יצירתה לנעימות ולפזמונים לסרטי קולנוע רבים, הצגות, סדרות טלוויזיה, ועל מאות שירי הילדים שיצרה שהיו לנכס צאן ברזל. בהוקרה להבת המוסיקה, שהובילה את דרכה ליצירת תוכנית הלימודים שרים מורשת לבתי ספר, ולהיות תודה על עשרות שנים שבהן היא מביאה את המנגינה אל הלבבות של קהלים רחבים, ונעניק לה את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה. וב בחסלב, תשע"ז. נבקש מן הרקטור להתיר את נורית הירש באפוד. נבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. תודה לנשיאה ולרקטור. נתכבד להזמין את הדוקטור נורית הירש לשאת את דברה. אני מאמינה שאני היחידה שלא ידעתי שצריך כאן לדבר ולשאת דברים. משק, אתה גם לא אמרת לי? ואני לא אשת מילים, אני אשת מוזיקה. אז ראו הוזהרתם. אני רוצה להודות מקרב לב לאוניברסיטת בן גוריון על אות ההוקרה המכובד שהענקתם לי. זהו מעמד מאוד מרגש בשבילי. ואני רוצה להגיד לכם, לא כולם יודעים שיש לי חיבור מאוד חזק ואמיץ ורב שנים עם העיר באר שבע. לפני 10 שנים, העיר באר שבע הייתה הראשונה שהרימה את הכפפה ולקחה על עצמה את הפרויקט שרים מורשת, שאבשלום קור הזכיר קודם. זאת תוכנית שהגיתי ביחד עם משרד החינוך ללימוד בתי ספר יסודיים, מורשת ציונות ודמוקרטיה באמצעות זמר עברי. וזאת השנה העשירית שאני עולה לבאר שבע, ומופיעה עם 10,000 תלמידי כיתות ה' שמתכוננים לשירים במשך חצי שנה באופן רציני ביותר, והתוכנית מסתכמת בקונצרט בסוף שנה, וזה בכל פעם מרגש מחדש. ואני רוצה להגיד לכם שהעיר באר שבע עיר מאוד תרבותית, מאוד משגשגת תרבותית, מוזיקלית במיוחד, והיהלום שבכתר זאת האוניברסיטה, אוניברסיטת בן גוריון. אז תודה רבה לכם. היום דוקטור נורית הירש בטקס באחוזת הקבר של בן גוריון השמיעו 2 שירים. אמרנו, נעמו הנשיא וראש הממשלה, השמיעו 2 שירים, אחד שלך, את ללכת שבי אחרייך. מה שאומר שכולנו הולכים שבי אחרייך.
עכשיו נעניק את התואר לפרופסור נעמי חזן. בתעודה מופיעים הנימוקים להענקת התואר. הסנאט והוועד המנהל של אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרו אומר לכבד את הפרופסור נעמי חזן לאות כבוד לפוליטיקאית ופעילה מובילה לזכויות אדם, חוקרת מעורכת בתחום מדעי המדינה שהקדישה את חייה למאבק למען שוויון מגדרי ולקידום יחסי שלום, למחוקקת מצטיינת שביותה חברת כנסת פעלה ללא לאות לטובת מדינת ישראל במלאה קשת רחבה של תפקידים ובקדמה חוקים חשובים שתרמו לרווחת הציבור, לאות תודה למנהיגות והמחויבות המהוות דוגמה ומופת של אחת ממייסדות שדולת הנשים בישראל ועל מעורבותה הענפה במגוון ארגונים ציבוריים מרכזיים, מתוך הערכה עמוקה לאשת אקדמיה מן המעלה הראשונה, חלוצת לימודי אפריקה בישראל ומפעילה בתחומה ברחבי העולם, שכתבה ספרים ומאמרים רבים וממלאת שורת תפקידים אקדמיים מרכזיים, בהם סגנית נשיא האיגוד העולמי למדעי המדינה ונשיאת הסניף הישראלי שלו, ובהוקרה על מסירותה האישית יוצאת הדופן לשיפור החברה הישראלית ועל דבקותה הנאמנה בשלום, בעצמת נשים ובפיתוח חברתי, פוליטי וכלכלי של מדינת ישראל לרווחת האזור כולו, ולהעניק לה את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה, וב בכסלו תשע"ז. נבקש מן הרקטור להתיר את הפרופסור נעמי חזן באפוד, נבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. פרופסור רבקה כרמי, נשיאת האוניברסיטה, הרקטור, פרופסור צביה כהן, יושב ראש הוועד המנהל, דיקנים, חברי סגל, קהל נכבד, משפחתי היקרה. אני רוצה להודות מקרב לב באמת על הכבוד הגדול שאתם מעניקים לי הערב. אני יודעת שצריך מידה לא קטנה של אומץ להעניק דווקא לי עוד כבוד, דוקטורט כבוד של אוניברסיטת בן גוריון. כי למען האמת, אני לא תמיד הלכתי בתלם. אקדמית, התחלתי את מחקריי דווקא בפוליטיקה אפריקאית. זה נחשב תחום שולי, שאגב קם לתחייה שוב דווקא באוניברסיטת בן גוריון בשנים האחרונות, ואני שמחה על כך מאוד. עסקתי בנושאים של דקולוניזציה והתפתחות האוטוריטריות, וגם בנושאים של מאבקים נגד דיכוי, וראיתי, אולי לצערי בין הראשונות, איך מדינות קורסות ומה קורה לבני אדם שהדבר הזה קורה. ועסקתי גם יותר קרוב לבית במחקרי יישוב סכסוכים ושלום, ועזרתי לפתח את לימודי המגדר בארץ, ובשנים האחרונות אני עוסקת בנושאים יותר קשים של דמוקרטיזציה. זה מסלול לא בדיוק ישר בעולם האקדמי, וכפי שהוזכר גם פוליטית, אני מאמינה שתובנות מהאקדמיה חייבות להגיע גם למישור של מקבלי החלטות. ולכן נכנסתי לפוליטיקה, שירתתי מטעם מרץ בכנסת כמעט 11 שנה, ניסיתי לקדם בעיקר בתחום החקיקה זכויות של עובדים ושל נשים ושל מיעוטים ושל להט"בים, מתוך אמונה שחברה חזקה רק
מגיעה למיצוי אם היא מכילה וצודקת ובעיקר שוויונית. ובחיי הציבוריים תמיד הייתי פעילה בחברה האזרחית. עמדתי בראש הקרן החדשה בישראל, ואני עדיין מנסה יום יום, לפעמים אפילו שעה שעה, לעזור קצת בעזרת אחרים, להביא את המדינה הזאת למקום קצת יותר טוב. זה מפעל של כולנו. אבל להגיד שאני בקונסנסוס, יש אולי כאלה שיחלקו על כך. רק אוניברסיטה שיודעת ומאמינה בעוצמה האדירה של מגוון אנושי, כמו שאתם רואים על הבמה, ומגוון רעיוני, יכולה להכיל גם אותי, ועל כך אני רוצה להודות לכם באמת מעומק ליבי. תודה רבה. אבל מעבר לכך, יש לכך משמעות בשני מישורים. המשמעות הראשונה היא ברורה לחלוטין בין כותלי האקדמיה. כי שילוב של סקרנות וספקנות, שילוב של יצירתיות ומחשבה ביקורתית, אלו הם המפתח, וברבים מכם יודעים את זאת, אלו המפתח לחדשנות אקדמית ולמצוינות אקדמית. והאוניברסיטה הזאת מוכיחה את הדברים האלה יום יום. אבל חשוב אולי יותר. אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה. אנחנו במצב של מיתון דמוקרטי, ואין מספיק סובלנות בקרבנו, והשסעים החברתיים מעמיקים, ואנחנו אולי חדלנו להבין איך להקשיב אחד לשני. ובמצב הזה, לקמפוס יש תרומה חברתית גדולה במיוחד. היא פותחת מרחב מוגן למגוון דעות ומקום שאפשר ללבן חילוקי דעות תוך כבוד והיעדר אלימות. והאוניברסיטה הזאת, אוניברסיטת בן גוריון, באמת עושה זאת באומץ ובגבורה, ובכך התרומה שלה לחברה הישראלית. אני רוצה להוסיף, זו עבודה קשה. חופש הביטוי וחופש המחשבה הם המפתח לחברה פתוחה ותוססת. אבל הרבה יותר חשוב, הערכים שהביאו לחירויות האלה הם הם שצריכים להתוות את דרכנו. השוויון והצדק וכבוד האדם והסובלנות והפלורליזם, אלו הם הביטחון והעתיד של מדינת ישראל. וככל שנוכל להרחיב אותם באקדמיה ומשם בחברה, כולנו נזכה. תודה שוב מכל הלב. תודה לפרופסור נעמי חזן. אתה נעניק את התואר לפרופסור נתן נלסון. נתכבד להזמין את הנשיאה והרקטור לגשת לקדמת הבימה. נתכבד להזמין את הפרופסור נתן נלסון לעמוד בין הנשיאה לבין הרקטור.
בתיעודה מופיעים הנימוקים להענקת התואר. הסנאט והוועד המנהל של אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרו אומר לכבד את הפרופסור נתן נלסון מתוך הוקרה עמוקה לחוקר דגול שתרומתו הכבירה לתחום הביוכימיה והביולוגיה המבנית והמולקולרית ומומחיותו בחלבונים ממברנליים הקנו לו מוניטין עולמיים. למדען מצטיין שמחקריו פורצי הדרך העירו באור חדש את הקומפלקסים של מולקולות בצמחים עילאיים ופענחו את המבנים המעורבים בפוטוסינתזה ובתהליכים האנרגטיים של התא. לאות תודה על תגליותיו החלוציות על אודות גנים ומערכות מוליכים ונשאי מתכות שהעמיקו את הבנתנו בתהליכים ביוקימיים במוח. בערכה לאיש אקדמיה מסור, חתן פרס ישראל בחקר מדעי החיים, שפרסם מאות מאמרים מצוטטים והעמיד דורות של סטודנטים וחוקרים, על שכיהן בתפקידי מפתח ביניהם נשיא האגודה הישראלית לביוכימיה וביולוגיה מולקולרית, וסייע לפיתוח המכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב, באוניברסיטת בן גוריון בנגב, כחבר הוועדה המדעית שלו, ולאות כבוד על המאמצים המתמשכים שהוא משקיע בהרחבת גבולות המדע, ועל תרומתו החשובה לקידום הידע הרפואי, ליצירת אנרגיה בת קיימה ולשימור הסביבה לטובת הדורות הבאים, ולהעניק לו את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד, על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה, וב בחסלו תשע"ז. נבקש מן הרקטור להעתיר את הפרופסור נתן נלסון באפוד. נבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. תודה לנשיאה ולרקטור, נתכבד להזמין את פרופסור נתן נלסון לשאת את דברו. קודם כל, אוניברסיטת בן גוריון, זה באמת חזון של בן גוריון שהתגשם בצורה יוצאת מן הכלל. ואני מכיר פה כמה אספקטים באוניברסיטה, ואני בטוח שיש לה עתיד מזהיר. אבל ברצוני להודות מעל במה זאת, שאני לא יכול לעשות את זה בהרצאות הרגילות שלי, למשפחתי שהביא אותי עד הלום. ולמשפחתי יש סיפורים היסטוריים כלשהם. אבי עלה לישראל ב-1918 עם הגדוד העברי. שם הוא פגש את בן גוריון בפעם הראשונה, אחר כך הם נפגשו הרבה פעמים, ואת חברו הקרוב, יצחק בן צבי, שהיה נשיא המדינה השני של מדינת ישראל. לא רבים מהקולגים שלי אפילו יודעים שהיה נשיא כזה. אז ואבי היה חלוץ מכל רמה חבריו. הוא לא דאג הרבה למשפחה, הוא דאג רק לישראל, לקידום ישראל. ביום הולדת 10 שלי, בראשון לראשון 48, הוא נפצע קשה מאוד ממסתננים שבאו לגנוב פרות במושב אביחיל שם גדלתי. באותו הזמן, אחי אביו, שנפטר לפני כשנה, הוא היה במלחמת השחרור בחטיבת הראל, נלחם על הדרך לירושלים. איבד שם את מרבית חבריו, ממש מרבית חבריו. אחותי הבחירה שירתה ב-RAF הבריטי במצרים במלחמת העולם השנייה. אחותי הצעירה כנערה עבדה לפרנס את המשפחה שלה שיהיה להם אוכל. כל האנשים האלה לא גמרו את בית ספר עממי. אבי פגש את אמי שעלתה מרוסיה ב-1922, והם התחתנו, היו החתונה הראשונה ברמת גן. ואחר כך, שרמת גן הייתה כבר בעלה עם כמה בתים, הוא עזב את רמת גן, כי זה כבר הפך כמעט לעיר. הוא הלך להקים מקומות אחרים עד שהוא הגיע לאביחיל. אני מוכרח להתוודות שבן גוריון אמר שצריך ללכת לנגב, אנחנו ראינו אותו הורס את החפצים. ואני הייתי ילד, אמרתי לו, אני לא זז מכאן, החברים שלי הם כאן באביחיל, ובגללי הוא לא הגיע לנגב. לבסוף אשתי,
שאני חייב לה את כל הקריירה שלי. היא ניצולת שואה יחידה ממשפחה מאוד גדולה. היא כן גמרה בית ספר עממי, היא מדענית בזכות עצמה. לכל אלה אני חייב תודה רבה על כך שהם הגישו לי על מגש של כסף את האפשרות להיוולד ולגדול כציפור דרור באביחיל, כשמגרש החול שלי זה החולות שבין אביחיל לכפר ויתקין. בגלל מגרש החול הענק הזה אני גם לא הייתי כל כך מצטיין בלימודים בלשון המעטה. אז היה חשש מאוד שגם אני לא אגמור בית ספר עממי. אבל אז הגיע אדם מופלא, פרופסור אלעזר כוכבא, הוא לא היה פרופסור אז. הוא היה מורה שלי בבית ספר עממי, בתיכון ובאוניברסיטה. ולימים הוא נהיה דיקן הפקולטה למדעי החיים באוניברסיטת תל אביב. כשהוא הגיע בכיתה ח' הוא מצא בי משהו, וטיפח אותי לאורך כל הדרך, עד שגמרתי את האוניברסיטה. אז אנשים כאלה נתנו לי באמת את, על מגש הכסף, את האפשרות להגיע למצב של היום. עכשיו, אוניברסיטת בן גוריון זה באמת חזון גדול שהתגשם. גם אנחנו המדענים, יש לנו חזונות מדעיים. אבל חזונות מדעיים צריכים לעבור דרך מסלול יסורים של היפותזה, הוכחה, והוכחה חוזרת ונשנית כל הזמן אם לא עשית שגיאה בדרך. וזה הדבר הגדול של מדע, ואני מאוד שמח שפרופסור רבקה כרמי הזכירה את המדע הבסיסי כמשהו שאנחנו לא יכולים לוותר עליו. אי אפשר לקפוץ ישר מהתיכון ולעשות משהו שימושי שהוא יהיה שובר קופות. הדוגמה של פייסבוק וכו' זה לא דוגמה טובה. אז זה מה שצריך להנחות אותנו, זה באמת חינוך טוב, מצוין לכל מה שאנחנו רוצים לעתיד שלנו. עכשיו, אני לא מרגיש בנוח לקבל את הפרס הזה לבד, מפני שיש עשרות ומאות מדענים בארץ שמתנהגים בדיוק כמוני. הם עובדים ללא לאות, 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה, בשביל לגלות משהו. ומה מנהיג אותם לעשות את זה? זה האש שבוערת בעצמותינו. ואם תראו מדען אמיתי, אז זה כמו בימי הנביאים, אש בוערת בעצמותיו. וזה מה שמעניין אותנו. ועכשיו ברצוני לחזור אחרי כל ההישגים והכבוד הגדול ליצחק בן צבי. יצחק בן צבי היה חבר טוב של אבא שלי, ושהוא היה נשיא, הוא ואשתו, רחל ינאית בן צבי, באו להתארח אצלנו ליום אחד, והוא ישן במיטות ראויות בבית שלנו באביחיל, ובארוחת הבוקר הצנועה, ואני מוכרח להגיד לא טובה, שאימא שלי הגישה, גם פיתחנו שיחה. ואבא שלי שאל אותו, זה יחרט לי לכל ימי חיי, מה הכי מטריד אותך בלהיות נשיא של מדינת ישראל? אז הוא אמר, זה שלא נותנים לי לצחצח את הנעליים כל יום בבוקר. ואנחנו זקוקים למידה מסוימת של צניעות על מנת להגיע להישגים. וזה צריך להיות המסר שלי. עבדו קשה, תנו חופש לרעיונות שלכם, תנסו להוכיח אותם כצודקים, אבל בסופו של דבר רצוי מאוד להשתמש במידה מסוימת של צניעות. תודה רבה. אם אבא עלה ב-1918 ואם ב-1922, אז כשהרדימו אותך, שרו לך שיר ערס על הצרות של עם ישראל. שכב בני, שכב במנוחה, אז יש שם שורה. הילד הולך לישון, שרים לו,
בוערת הגורן בתל יוסף, שיהיה לו נעים להירדם. אז הילד מתעורר ואומר, אמא, תל יוסף זה של התקם, ומה עם השומר הצעיר? אז היא מרגיעה אותו, וגם מבית אלפא עולה עשן, אז הוא נרגע, זה שיר מאוזן. ככה הרדימו את הילדים ותראו איזה תוצרת. נעניק עכשיו את התואר לדן בנייה סרי. אני אתכבד להזמין את הנשיאה והרקטור לגשת לקדמת הבימה. נתכבד להזמין את דן בנייה סרי לעמוד בין הנשיאה לרקטור. בתעודה מופיעים הנימוקים להענקת התואר. הסנאט והוועד המנהל של אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרו אומר לכבד את דן בנייה סרי לאות הערכה לסופר פורה ומוערך המבטא ביצירותיו הנפלאות אנושיות עמוקה ומיטיב לבטא את ההוויה הישראלית על פניה המגוונות, ליוצר עטור פרסים, לרבות פרס ביאליק ופרס ברנר על מפעל חיים, המעשיר את התרבות העברית בסיפוריו האישיים והמקומיים כל כך, תוך שהוא זועק את זעקותיו באומץ ובריאה חודרת, ורוקם בלב אוהב ושפה עשירה וציורית עד מאוד את נוף ילדותו בין סמטאותיה של ירושלים, בהוקרה למי שביד אומן לוקח את קהל שומעיו וקוראיו למחזות אחרים, קרובים רחוקים, מעוגיות המלח של סבתא סולטנה ועד מותו של עץ החרוב, הוא מצליח לרדת לעומקן של מערכות יחסים ולגעת בלב רבים, ולהיות תודה לכותב מוכשר, הנותן בספריו ביטוי חי ורגיש לכאב, לאהבה, לפחד ולחמלה, אומרי עד כמה הם משותפים לכל בני האדם באשר הם, ולהעניק לו את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד, על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה, ו' בכסלו תשע"ז. נבקש מן הרקטור להתיר דן בנייה סרי באפוד, נבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. תודה לנשיאה ולרקטור, נתכבד להזמין את דן בנייה סרי לשאת את דברו. מכובדיי כולכם, אין לו לאדם תחושה מענגת יותר מלהספיד את חברו, על אחת כמה וכמה בעודו בחייו. ומתוך שמתקנה אני באלה עתידים להספיד אותי, גמרתי בדעתי להרים עליהם ולהספיד את עצמי תחתם. כל ימיי מצטער הייתי על עצמי שכל נפח השכלתי מסתכם בתעודת בוגר בית ספר תיכון, ואם לדייק יותר, בית ספר תיכון ערב, אם גם חם ואוהב בירושלים. אמנם נכון הוא שבתום שירותי הצבאי הסדיר ניסיתי לחבוש את ספסלי האקדמיה, אך בשל עקבות נפשיות מצאתי עצמי בתוך ימים ספורים משקיף בחבריי המאושרים מאחורי החלונות האחוריים של האוניברסיטה. אמנם שני פרחי ילדיי האהובים שחשו כל הימים בעלבונו האקדמי האילם של אביהם חפשו את פצעי פצעי חרפתי בדרך המרגשת שבה רכשו הם השכלה אקדמית מלאה, מי בתחום החינוך ומי בתחום הכלכלה. ובכך אפשר, מחו במעט דמעות מעיניי, אך לא מחקו כליל את חלומו הנואש של אביהם לטפס כמותם במדרגות האקדמיה. והנה בשעה שנדמה היה לי שירד המסך על חלומי האקדמי, עמדו חברי הסנאט ונשיאות אוניברסיטת באר שבע על שם דוד בן גוריון, ובחוש הומור פרוע ושובב מצאו אותי ראוי לקבל תואר דוקטור, אם גם לשם כבוד. אני שכל שנותיי ראיתי עצמי ראוי לרחוץ רגליהם של שועי האוניברסיטה ובוגריה, מוצא עצמי לפתע בקפיצת דרך שאין קסומה ואמיצה ממנה, ראוי לעמוד ולו לשעה קלה בצד המרכלי הבכירים של האקדמיה, וממתין כמותם לרחץ רגליים החדש שירש את מקומי מעבר לסף. על מחווה זו כבודכם, חברי הסנאט ונשיאות האוניברסיטה, שבה מחיתם בהחלטתכם, דמעה נושנה אך עדיין רותחת מעיניי, כד אני בפניכם, במלוא הענבה והצילות. והנה בשעה זו שספק סיכום חיים
מבקש אני להודות לשני אנשים יקרים שגמלו אותי ראשונים מחיתולי הספרותיים והעניקו לי את הביטחון המלא לבוא אליך לספרות בתחתונים יבשים. האחד, עמיתכם, פרופסור יגאל שוורץ, שליווה וערך בהרבה אמונה ואהבה את מרבית ספריי. והשני, פרופסור אבידוב ליפסקר, שמיקד ראשון את הפנס לספרי הראשון, עוגיות המלח של סבתא סולטנה. והחתום באחרונים, שלי הם הראשונים, אבי ואמי זכרם לברכה, שכל כך הרבה טרחו עליי בחייהם, ולא זכו לראות כיצד הבשיל הבוסר, ונעשה לפרי. עימם אשתי הנפלאה, שתמיכתה בי במהלך כל השנים, העניקה לי את הוודאות שאהבה מכסה על פני כל השכלה. הוא, היא ושני פרחי ילדינו אהובים, ועימם כלתי וחתני, שהעניקו לי את המתנה שאין עשירה ממנה, ששת נכדיי, שכל אחת ואחד מהם, הם לי מכל החמצן המבטיח את הישרדותי. הם הושאר בני המשפחה, ותד הדידים האוהבים שנאספו כאן לכבד אותי כאן בנוכחותם, הם לי המופת, שהפנס שניסיתי להאיר בחיי, לא ישחית אורו לשווא. להם ולכולכם, תודה מלב אוהב ונרגש. תודה לדוקטור דן בניה סרי. זה צירוף מילים יפה. אתה נעניק את התואר לגבריאל אלוריאגה פיסריק. אני מתכבד להזמין את הנשיאה והריקטור לגשת לקדמת הבימה. אני מתכבד להזמין את גבריאל אלוריאגה פיסריק לעמוד בין הנשיאה לריקטור. בתעודה מופיעים הנימוקים להענקת התואר. הסנאט והוועד המנהל של אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרו אומר לכבד את גבריאל אלוריאגה פיסריק, לאות כבוד למדינאי מן המעלה הראשונה וידיד אמת של מדינת ישראל, שעמד בראש קבוצת הידידות ספרד ישראל וחיזק את הקשר בין שתי המדינות, קשר המציין השנה שלושה עשורים לייסודו, בהערכה על מחויבותו העמוקה ומאמציו המתמשכים למען העם היהודי, ועל שיזם את הצעת החוק המעניקה אזרחות ליהודים שאבותיהם גורשו מספרד, ובכך תיקן עוולות היסטוריות בנות מאות שנים. בהוקרה למנהיג נאור, חבר הפרלמנט במדינתו, שבתפקידיו האקדמיים והציבוריים פעל לשיפור הכלכלה הציבורית ולקידום תחומי המדע והטכנולוגיה, לעורך דין מוכשר וחבר האקדמיה המלכותית למשפטנות ולחקיקה, המשקיע רבות מזמנו וממרצו בהשגת הגינות וצדק לכל, ומתוך הכרת תודה לחתן האות המכובד גרן קרוס דה לה אורדן דה איסבל לקתוליקה, אשר ניתן לו על שירותו המסור למען בני ארצו ולמען חברה טובה יותר, ולהעניק לו את התואר דוקטור לפילוסופיה לאות כבוד על כל הזכויות והכבוד הכרוכים בתואר זה. ו' בכסלו תשע"ז, נבקש מן הרקטור להעתיר את גבריאל אלוריאגה פיסריק באפוד. נבקש מן הנשיאה להעניק את תעודת הכבוד. Muchas gracias, presidenta de la Universidad Ben Gurión, autoridades académicas, embajador de España que hoy nos acompaña aquí, amigos que estáis aquí todos presentes. Hace un año, justamente, tuve ocasión de visitar la casa de Ben Gurión en Tel Aviv. Y me llamó la atención una parte de su biblioteca donde había un buen número de libros escritos en español. Poco después supe que había querido aprender nuestra lengua, el español, para poder leer en su idioma original, una obra universal, El Quijote. Este año estamos en España recordando los 400 años de la muerte de Cervantes, el autor del Quijote.
Y estamos celebrando también 30 años de relaciones diplomáticas entre España e Israel. Se han realizado muchos actos con este motivo, pero, entre otros, este año ha permitido el inicio de la aplicación de una ley que permite a los judíos sefardíes de origen español recuperar la nacionalidad española de la que fueron privados hace más de 500 años. Esta ley, que es la que me hace hoy recibir esta importante distinción, ha sido una ley, y quizá eso es lo más importante, compartida por todo el Parlamento español. Los españoles de hoy, los españoles del siglo XXI, han querido, a través de este gesto, agradecer a los judíos expulsados su tenacidad, su empeño por mantener durante siglos unos vínculos culturales, emocionales, espirituales con España, a pesar de su expulsión. Ha sido, por lo tanto, esta ley un motivo para facilitar el reencuentro entre el pueblo español de hoy y el pueblo judío durante tantos siglos olvidado por España. Por eso, para mí, recibir esta distinción hoy es un inmenso honor personal, pero creo que hago justicia si digo que este reconocimiento en realidad va dirigido a todos aquellos españoles y judíos sefardíes que durante las últimas décadas han trabajado sin descanso por hacer posible esta reconciliación histórica entre nuestros dos pueblos. Este es el sentido con el cual recibo el premio y con el que lo agradezco muy profundamente. Muchas gracias. תודה לדוקטור גבריאל אלוריאגה פיסריק. אתה נעניק את התואר אות יקירת הנגב. אני מתכבד להזמין את הנשיאה ואת נעמה אסנה לגשת לקדמת הבימה. בתעודה מופיעים הנימוקים להענקת האות. אוניברסיטת בן גוריון בנגב גמרה עומר לכבד את נעמה אסנה ולהעניק לה את אות יקירת הנגב מתוך הערכה למנהיגה מעוררת השראה על תרומתה החשובה לקידום שוויון בין המינים, בהוקרה לבעלת חזון ממייסדות העמותה לשיפור מעמד האישה בלגיה על חתירתה המתמדת להעצמתן ולחיזוקן של מותמין הנשי בחברה הבדואית מתוך כבוד למסורת, ועל הסיוע שהיא מגישה להן בהשגת עצמאות כלכלית, חינוך ורכישת ידע שיביאו צמיחה ושגשוג למשפחותיהן ולקהילתן, לפעילה חברתית פורצת דרך ממקימי הפורום לתיירות הבדואית בנגב ומובילת מיזם רקמת המדבר ומרכז התיירות שבאמצעות האומנות המסורתית של הרקמה מאפשר ביטוי לנשים ולסיפוריהן, מספק להן תעסוקה, מטפח מנהיגות ומקדם את מעמדן, ולהיות כבוד למי שבנחישות ובנאמנות סוללת דרך לשינוי חברתי ומעודדת כל אדם למצות את יכולותיו. נבקש מן הנשיאה להעתיר את נעמה אסנה באות יקירת הנגב ולהעניק לה את התעודה. אני מודה לפרופסור רבקה גרמיל ולכל ועד של אוניברסיטת בן גוריון שבחר בי כיקירת הנגב, ואני מאוד מודה לבן זוג שלי שתמך בי כל הדרך ועודד כל העבודה שלי ולכל החברות שלי. ולכל החברות שלי שבאו לתמוך בי היום, ולחיות שלי,
ולמשפחה שלי, במיוחד אמא שלי ואבא שלי היום שהם באים נמצאים, שבזכות שלהם היום אני עומדת בו, ואני עומדת במקום שמאוד אני אומרת המקום היחיד שנותן הרבה כוח, הרבה העשרה והרבה חינוך והשכלה גבוהה לכל מי שהוא רוצה ללמוד. החינוך זה הדרך הנכונה להביא אותנו לשינוי, ואני אומרת השיתוף של בין יהודים וערבים זה רק לשלום וזה רק לטוב להיות ביחד. באוניברסיטת בן גוריון אין הבדל בין ערבי ויהודי, שכולם מקבלים הכל דו דבר. בזכות של אבא ואמא שאני עומדת היום בו ושנתנו לנו אפשרות לצאת וללמוד. כי אני באתי ממשפחה גדולה, 13 אחים וחיות, שכולנו אקדמאי, וכולנו למדנו בזכות של ההורים שלי, שאבא... שאבא שלי תמך בחינוך, שידע שהחינוך זה הדרך הנכונה להביא אותנו לשינוי, והוא מאוד מעודד את כל העשייה שלי בתוך הארגון שלנו כעמותה לשיפור מעמד האישה. אנחנו עזרנו לעצמנו בעצמנו, לא חיכינו מי שאישה מבחוץ או גבר מבפנים שהוא רוצה לעזור לנו. אם אנחנו לא עזרות לעצמנו כנשים בתוך החברה הערבייה, הבדואית במיוחד, כחברה גברית, ויש והמסורת שלנו מסורת מאוד חזקה, שהם לא מאפשרת לנשים להיות יותר חופשיות, שאיך אנחנו הגענו זה בזכות של הורים שלי ובזכות של בן זוג שלי. על כל העשייה שלנו בעמותה לשיפור מעמד האישה, המטרה שלנו התעסוקה והעצמה לנשים, שאנחנו נעצם את הנשים דרך התעסוקה והחינוך. החינוך, הילדים שלנו ילמדו, הבנות שלנו ילמדות, ואז אני אומרת שנפתחו לעולם המודרני להיות חברה יותר עצמאית, לא צריך להיות חברה תלויה. היינו הרבה זמן חברה תלויה בכל אחד ואחד היום להיות נשים יותר עצמאיות. בספרי הניידת שלנו היום שאנחנו נותנות לשש בנות שהן לומדות באוניברסיטת בן גוריון מלגה עבור את ההתנדבות שלהן בתוך הספרייה, וזה הכבוד שלנו, כבוד של הבנות הבדואיות בתוך החברה הבדואית, להוציא את הבנות ולקבל את החופש ולהיות יותר מלומדות ויותר בכל מקום שהן יכולות להגיע. אני אומרת, האישה הבדואית יש לה את הכוח להגיע לכל מקום וללמוד, להיות גם אמא לארבעה ילדים, לא ל-15 ילדים, ולהיות אישה מאוד מודרנית. אני מזמינה את כולם לבוא לבקר אותנו ברקמת המדבר, בכפר לגיה, ואנחנו מעבירה הרצאה בגדול, כשעה וחצי על מעמד האישה הבדואית, ואני מזמינה את כולם. אהלן וסהלן, תודה רבה. בזאת רבותיי, תם טקס הענקת התארים. אתם מוזמנים לקום לשירת התקווה. ירושלים להיות עם החופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים.